לגבי פולין, בוטלו 98 משלחות לפולין, שהיו אמורים להשתתף בהם יותר מ-9,000 תלמידים, במספרים גדולים מאוד. 30% מהמשתתפים יידרשו או בעצם שילמו את מלוא הסכום, 40% ישלמו עד כמחצית הסכום, 2,400, בסך כל המסע לפולין זה בערך 4,800 שקל, אם יוצא גם הורה מלווה, עם הילד, זה יכול גם להגיע ל-10,000 שקל לאותה משפחה. כבר הוגשו התראות וגם יש כאן מהלך של תביעה שהגישו הורים מול משרד החינוך בנושא החזר תשלומים, גם נציג שלהם ידבר איתנו. שלום לכולם, אני עורך דין רהב עוז, זה הצוות המשפטי של הנהגת ההורים הארצית. תראו, משרד החינוך למעשה ערך והקים את המכרז למסעות לפולין. משרד החינוך גם בתנאי המכרז כותב באופן ברור, כלומר ברחל בתך הקטנה הוא מסביר את החשיבות ללמד את הדור הבא את כל נושא המסעות, את כל הנושא הזה למעשה של השואה, להנחיל אותו כלפי הדור הבא. מה שכן רשום שם, זה תנאי הביטול מהצד של ההורים או התלמידים. לא רשום דבר וחצי דבר במצב שבו הצד השני מבטל. דהיינו, דמי הביטול מותרים לגבייה אך ורק במצב שבו אתה כתלמיד או הורה מבטל מצדך. עכשיו, דמי הביטול האלה למעשה נקבו באישור של משרד החינוך. כלומר, העיקרון הכללי כאן הוא האחריות של משרד החינוך כלפי התלמידים שלו. עכשיו מנשה לוי, יו"ר איגוד מנהלי בתי הספר. אני מצפה ממשרד החינוך לנצל את העוצמה האדירה שיש לו, לכנס את כל מנהלי הסוכנויות הנסיעות האלה, ולומר להם, גבירותיי ורבותיי, אם אתם לא תשבו ותסגרו את העניין הזה ותחזירו כספים, אז אתם תנושלו מהרשימה של הסוכניות המאושרות על ידי משרד החינוך. אני מאמין שאיום כזה יעשה את העבודה שלו, וההורים יקבלו את מה שהם צריכים לקבל בחזרה, את הכסף שלהם, זה הכל. תודה רבה. תודה. יוני בן דור, רכז מסעות לפולין בנוער עובד והלומד. פה לא מדובר על ביטול של נסיעה בחברת תעופה לאיזה סקי באוסטריה. פה מדובר על אירוע ממלכתי. המסעות האלה מוגדרות כאירוע ממלכתי, מסעות ממלכתיים, הן מובטחות על ידי מדינת ישראל. התוכנית שלנו מאושרת על ידי משרד החינוך. החניך שמשתתף, הוא משתתף באירוע של משרד החינוך, ומשרד החינוך הוא שביטל, זה בלתי נסבל להשוות את זה למשהו. משרד החינוך צריך להחזיר את הכספים לחניכים שלנו, זאת שערוריה. שמעתי איך אנשי משרד האוצר ככה מתפתלים ונבדוק, וזה יש לנו הרבה לדון, נגיע גם לזה. זה לא תקין, זה לא מוסרי מה שקורה פה. צריכים להחזיר להוריד את הכסף בלי עורכי דין ובלי להתפלפל בכל מיני ביטוחים. לפני נציגי הממשלה נשמע את ארז רובינשטיין, שהוא נציג הורים שהגישו תביעה למשרד החינוך בנושא פולין. אני קיבלתי את החומר ארז, אז כן, בבקשה. כמה הורים אתם מייצגים? תן פרטים. בוקר טוב לכולם, אני הקמתי ועד פעולה שכיום מייצגים קרוב ל-70 משלחות, הורים ל-70 משלחות בכל הארץ. אנחנו כל היום מעברים אינפורמציה ומנסים גם לעזור לכם עם האינפורמציה הזאת. דרך אגב, ועדת מחקר, שכולכם קיבלתם את המסמכים שמדברת על ביטול מ-25, זה לא נכון, כי כבר ב-24 בוטלו כמה משלחות, אז שווה לדייק בדברים האלה. אני רוצה לגעת בכמה דברים, אני לא רוצה... 24 למה? 24 לשני. נו, ומה, פה כתוב 25? כן, אבל זה מאוד מאוד מפתיע, כי יש חברות ש... כן, כן, בבקשה. בוא, אולי באמת, אל תתפס לקטנות, בוא, חבל על הזמן. אוקיי, אני אסביר לך למה זה חשוב, כי יש חברות שגובות עוד 2,000 שקלים על היום הספציפי הזה. אוקיי, חשוב. כמה דברים. קודם כל, מסע חלופי כרגע לא רלוונטי לדיון. יש תלמידים בכיתות י"ב
יש תלמידים שלא יכולים כלכלית לצאת למסע נוסף ולשלם, ולכן לדעתי הנושא לא האם יש מסע חלופי או לא, אלא מתי יקבלו את הכסף. אני רואה שפה יושב מר דודי שוקס, ששלושה חודשים כמעט עברו מאז שבוטלו המסעות, ולא שמענו עדיין ממשרד החינוך מה עמדתו בנושא. אנחנו מקבלים אותה התגובה שוב ושוב בכל אייטם תקשורתי, שהמדינה דנה ויש ועדה רוחבית בין משרדית ועוד כל מיני מילים יפות כאלה, אבל עד היום לא אמר נציג משרד החינוך או נציג המשלחות לפולין, מה עמדת משרד החינוך, האם אתם חושבים שצריך להחזיר לנו את הכסף או לא. ההורים מרגישים שהפקירו אותם לגמרי. אמר פה מקודם יושב ראש המנהלים, הוא דיבר על הסוכנות, בטעות אמר סוכניות מורשעות, אני מניח שזה היה פליטה פרוידנית, כי משרד החינוך עובד עם חברות שלפני שנתיים הוגש נגדם כתב אישום בדיוק בנושא הזה, על שוחד ומרמה ותיאום מחירים, אבל זה לא מעניין, הם ממשיכים לעבוד איתם. ואותן חברות, דרך אגב, לא משלמות היום כספים להורים, גם כספים שאמורים להיות מוחזרים. יש לי הורים שפנו אליי, שדמי הביטול היו אמורים להיות מוחזרים אליהם, והם לא קיבלו אפילו את דמי הביטול. אומרים להם שהם בחל"ת, הכספות סגורות, ואי אפשר להוציא את הצ'קים. ומיים אחרי זה הם רואים שהצ'קים האלה יורדים בבנק. אז נוצר מצב שההורים נותרו לבד בסיפור הזה, משרד החינוך מתנער מכל אחריות, לא ממשרד החינוך ולא ממשרד האוצר, מה קורה ומתי יחזירו את הכסף של ההורים. יש פה הפקרות, יש פה אנשים ששילמו מלגות, דרך אגב, אז הם שילמו סכום נמוך יותר, נאמר, ילד מסדרות שילם רק 1,800 שקלים. אבל ה-1,800 האלה זה כמו 5,000 של ההורים. אם לא יותר. על פשוט משהו אבסורד, לא להאמין. הוא שילם 1,830 שקלים, הוא ביקש בחזרה את הכסף שלו מחברת אקדמי טראבל, ומה הם ענו לו? הם לא אמרו לו נחזיר לך את הכסף, הם אמרו יש דמי ביטול של 2,400, בבקשה תשלם לנו עוד 600 שקלים. זה יותר ממה? זה פשוט לא להאמין, יש עשרות סיפורים כאלה. אם יש כאן גיבוי במשרד. אף אחד לא מדבר איתנו, אף אחד לא מגיב. טוב. עד הוועדה הזו אני מקווה שאולי נשמע נציגים ממשרד החינוך והאוצר ונבין איך הוא עומד. אז זה בדיוק הזמן. תודה. אז זה בדיוק הזמן באמת לעבור לדודי שוקף, שהוא מנהל מרכז הדרכה ארצי, מסעות לפולין במשרד החינוך. יש פה טענות קשות, בואו לפני שאנחנו נכנסים פה לביקוח, בואו תגיד את עמדתכם, ואני מקווה שיהיו בשורה, תהיה בשורה בדבריך. כן, בבקשה. קודם כל, כל העמדות המשפטיות, הנציג המשפטי שהמשרד מיד יסביר, כי הוא צודק ההורה שאומר שהוא קבל ממני את התשובה שזה נמצא בדיונים של אותם מחלקות משפטיות, כי כזרוע ביצועית, אין לי הבנה משפטית איך מעבירים כסף, אין לי כסף אצלי, ואני כפוף לאותם גופים, שלמעשה המדינה צריכה להנחות את אותם גופים, איך זה, אז תכף איראן יענה גם בשם המחלקה הרלוונטית. אני כן רוצה להגיד דברים רגע לחדל, כי ההורים ויוני צודקים בכמה דברים שקשורים להיבט הקדימה גם. סבב אחד כבר בוטל, וזה הסבב שעשה לנו את הנזק הכלכלי הגדול, מדובר כ... לא, לא, הסבב מה לך, קחתי את הנזק להורים. אוקיי, אני שמח ש... אני גם לא מאמינה... הוא גרם נזק להורים. אני גם לא מאמינה שיהיה לך סבב, כי איבדתם אמון עם ההורים. אילו הורים יסכימו היום ללכת למסע הזה, כשאתם מרמים אותם. אני אומרת לך בפירוש, מרמים אותם, כי יש לך את היכולת להפעיל סנקציות על החברות האלה. נכון. ואני אגיד לך משהו, דודי, תסתכל טוב טוב על חברת הכנסת קטי שטרית. אני אבדוק את הנושא הזה, ואני מבטיחה לך, לא אניח לך יום אחד, עד שאני אדע על החברות, על הנסיעות, על כל ההתקשרויות שאתם עושים. אני לא ארפה ואני אבדוק את זה. כי אני באתי ממשרד החינוך, לא ממשרד כמו שאתה מייצג היום. רגע, שנייה, שנייה. ויש לך את היכולת. בסדר. אתה מדבר על אמא, נכה, שלא קנתה תרופות, כי היא נתנה את הכסף של התרופות לבן שלה. אני מדברת על שני ילדים מאותה משפחה. מי יחזיר להם את הכסף הזה? מי? ואתה מדבר איתי על המסעות הבאים? לא יהיה מסעות. לא יהיה! אתם נקבעתם ונראיתם להוריד לאבד אמון. טוב, תודה. במסע האדיר הזה, המסע הערכי הזה. אני לא יכול לנקוט בעמדה שאין לי את הכלים המשפטיים לנקוט, ולכן הפניתי למחלקה המשפטית. זה הבהרה אחת. הבהרה שנייה, אכן, בתאריך מסוים, צודק האבא, הודעה רשמית יצאה ב-24, ב-24 יש הודעה ראשונה,
שהייתה מיידית למספר משלחות, ואחר כך יצאה... מי הוציא את ההודעה? תגיד, משרד החינוך הוציא את ההודעה. בפברואר. משרד החינוך הוציא, אתם הוצאתם את ההודעה. אמרנו, הוצאנו הודעה, אני לא יודע, כל משפט שאני אגיד, תצטרכו, חבל, תנו לי להגיד רגע. תגיד את האמת. 24, יש הודעה, שאנחנו, כתוצאה מפנייה של משרד החינוך, קיבלנו הנחיה להשות את המשלחות, וצודק האבא, זה מה שאני אומר, שכבר ב-24 יש הודעה ראשונית לטווח מסוים של ימים, וב-24 יצאה כבר הודעה נוספת שמכסה כבר את היתר. העניין הוא שההודעה, אותה הודעה שהאבא מדבר, ואכן יצא ב-5:30 בערב, ולכן חלק מהזכיינים מנסים לטעון שזה לא יום עבודה וכו', וגם בזה אנחנו עוסקים. זאת אומרת, עד לרגע זה אפילו לא סתרתי את האבא. שימו לב, אני ההפך, אני מחזק את האמירה לגבי את העמדה שלך. אנחנו היום לשם. תסביר מה הסגן שלך אמר, הסגן שלך, מה הוא אמר? אני יכול לדבר כרגע בשמי, אני לא יודע מה זה. מה הוא כתב לחברות, מה הן יכולות לעשות? לכן אתם עמדתם על כל ההתקשרות. מה הסגן שלך כתב להם? מה הן יכולות לעשות? בשלב הראשון הייתה לחיה, שאין מה לזאת. הוא הנחה אותם, הסגן שלו הנחה אותם. בסדר, הבנו שסיפור ההודעה 24, הלאה. הספיקו לצאת 10 משלחות, 98 משלחות התבטלו כתוצאה מההנחיה של משרד הבריאות וההנחיה של משרד החינוך. 98 משלחות, 9,100 ומשהו תלמידים נכנסו לסאגה הזאת של דמי הביטול בשלושה מדרגים שונים, כפי שאמר, עוד פעם, אני בעובדות אלו לא חולק על האבא, 0 עד 6 ימים זה דמי ביטול מלאים, אחר כך זה עולה למדרג של... מה עושים עם זה? בסדר, הנתונים בסדר, שימים... אוקיי. ואז למעשה, הדיון עכשיו, אנחנו דנים כולנו מה יקרה עם דמי ביטול. זה המהות של הדיון הזה. אני רק אומר, זה כבר שלושה חודשים שהעסק הזה, זה לא פעם ראשונה. מן הסתם, אוי ואבוי אם לא, קיימתם דיונים עם מי שאמור לתת לכם את הגיבוי וההנחיה המשפטית. הרי בטוח שכן. נו, אז תגיד, מה נאמר? מה זה? לירן, אני בקש לירן, שנמצא פה בדיוק שאני מכיר לי, לא נוכחתי בישיבות מול האוצר. רגע, אבל יש לי... אני עובד הוראה, מומחה על ידי משרד החינוך, אני פונה אליהם פעם אחר פעם, מקבל תשובה שזה באמת נמצא בטיפול, כי יש לי סוגיות רוחביות שאני לא... לא ברמה שלי, מה שנקרא. אבל הסגן שלו הוציא מכתב. הסגן שלי יותר נמוך ממני, ההפך, אני פונה להתחיל. כן, אבל הוא הוציא מכתב, והוא בפירוש הוציא מייל. המייל יצא, אני לך בדיוק, ב-12 לשלישי, המייל יצא. תתייחס בבקשה למה שהוא כתב, הסגן שלך. הוא כתב להם הסגן שלי כפוף להנחיות של משרד. לגבי לגבות, הסגן שלך הנחה אותם לגבות, הוא בפירוש הנחה אותם. באותה תקופה הוא קיבל את ההנחיה הזאת, נכון? באותה תקופה. אוקיי, תשובה. אני לא חולק על מה שהיא אומרת, אני מתחילת אומר לכם. לירן שפיגל מהלשכה המשפטית של משרד החינוך. כן, בבקשה, אוקיי. אני רק רוצה לחזור ולומר, החלטה לבטל את המשלחות הייתה לפי הוראה של משרד הבריאות. לא מדבר על החלטה של משרד החינוך. כן, אבל משרד החינוך ביטל. בסדר, בוטלו, אנחנו חולקים על הביטול. בוטלו המשלחות בגלל הקורונה, אין טיסות, שלום על ישראל, בסדר. אנחנו רק מדברים על הכסף, עזוב אותנו מענייני הביטול. רק הכסף, הכסף, על מה שבוטל. לא באים אליכם בטענה למה ביטלתם. בוטל, רד מזה. אנחנו ערים לסוגיה, להשלכות של הביטול של הנסיעות לפולין, ולכן הנושא הזה עלה גם ברמת המטה. זה עדיין נמצא בבחינה, מאחר שזה חלק... של מי זה נמצא בבחינה של מי? יש עבודת מטה בין משרדית, שעוסקת בכל השפעות. מי זה נמצא? תתן לי שם, בבקשה. זה ועדה שמשותפת למשרד... אני אנסה לענות. זה ועדה שמשותפת למשרד המשפטים ולמשרד האוצר, והם דנים בכל ההשלכות הכלכליות שנובעות מהמשבר של נגיף הקורונה. עכשיו, שנייה, מה שמו? לירן שפיגל. כן, לירן שפיגל. שאתה בא לוועדה הבין-משרדית הזאת, כן, שמורכבת מנציגי המשפטים והאוצר, מה אתה אומר להם? שיחזירו את הכסף או שלא יחזירו את הכסף? מה אתה אומר? אתה. לא מה הם מחליטים, מה אתה אומר בשם משרד החינוך. מה עמדת משרד החינוך? העמדה. אני רוצה להגיד שני דברים בהקשר. אחד, זה נמצא עדיין בעבודת מטה. אני לא יכול להתייחס כרגע
לדברים שנאמרים בדיונים פנימיים, ואף אחד לא באמת מצפק את זה. אתה מגן לך, באמת? דקה, אמרגי, תן לו לסיים את המשפט. כן, אתה מבין? בבקשה, תסיים, רק בוא, אל תתאים. דבר שני. דבר שני, כבר הוגשו תביעות נגד משרד החינוך, ועומדות להיות מוגשות תביעות כנגד משרד החינוך. והשאלות שאתם מעלים כאן יעלו גם במסגרת התביעות, ואנחנו לעניין הזה נשיב במסגרת התביעות. אם הייתם מחזירים את הכסף, כמו שהייתם צריכים להחזיר מתחלחילה, הייתם נמנעים מההליך המשפטי שיבוא על בטוח אחרי מה שאתה אומר. אתם בעצם גורמים בהתנהלותכם מזה 3 חודשים להגשת תביעות. אף אחד לא רוצה שם להגיש תביעות על 2,500 או 3,000 שקל, להוציא כסף על עורכי דין ובזבז את הזמן. זה סתם. אתם יודעים הרי שצריך להחזיר את הכסף. מנכ"ל משרד החינוך כאן אמר בישיבה קודמת שלא ייגבה כסף עבור שירותים שלא ניתנו. חד במפורש, מנכ"ל משרד החינוך שמואל אבואב, זה שירות שלא ניתן, נקבע עליו כסף, הוא צריך להיות מוחזר. בוא, אני אפילו כעורך דין אומר לך, אין פה שום צ'אנס שמשרד החינוך יזכה בתביעה הזאת, אז חבל בעניין הזה. למה לחכות? עכשיו אתה אומר, בגלל שיש תביעה, אני מנוע מלהגיד לכם כי יש תביעה, אז זה ישמש אותם בבית המשפט. אז תפתור את העניין הזה לפני תביעה, לא תהיה תביעה, והכל יהיה בסדר. זה אני אמר. משרד החינוך צריך להקצות את הכסף, להחזיר, ואחר כך תטפלו מופלא פעמדות בין משרדיות. עכשיו, זה מה שצריך לעשות. עכשיו, אני גם באמצעות הדיון הזה, אני אולי יודע, קורא אולי לשר החינוך הנכנס, השר גלן, שימנה בן אדם, יקרא לו פרויקטור, שבן אדם אחד יבוא והיא יישא באחריות, גם על קיום הדיונים וגם על התוצאות. עכשיו כל אחד מעביר את זה, זה ועדה משרדית, זה דנים, זה לא דנים, זה חברות, כמה חברות, 9 חברות, 10 חברות, חבר'ה, אי אפשר ככה, תחזירו את הכסף להורים, תגידו זה הסכום שצריך להחזיר, ואחר כך בתוך הוועדות בין משרדיות תחליטו כמה כסף אתם צריכים להתחשבן בתוך התקציבים של המשרד. זה מה שמצופה מאיתנו, אדוני יושב ראש, וזה מה שאני מבקש כל פעם בדיון, לקבל תשובות לשאלה הזאת. אז ככה, אני רוצה קודם כל להבין לפי סדר שיש לי בראש. משרד החינוך הורה לחברות הנסיעה להחזיר דמי השתתפות לתלמידים בקיזוז דמי הביטול בהתאם לתנאי המכרז. מי חתום על זה? גובה ההחזר תלוי במשך הזמן בין מועד היציאה מהמשלחת להודעה לביטול. נקודה שאני שמתי לב אליה, במכרז לא מצוין תנאי הביטול שמתייחסים לאדם פרטי אשר ביטל, או ביטול של חברת נסיעות, הוראת משרד החינוך לביטול המשלחת. אין במכרז, אין נתון כזה, אוקיי? עכשיו, איפה הגילוי הנאות של חברות הנסיעה על ההוצאות בפועל של המשלחות אשר בוטלו? תשלום על המסע כולל בתוכו כרטיס טיסה, אבטחה, מדריכים, אוטובוסים, לינה, הסעדה. יכול להיות שחברת הנסיעות קיבלו דמי השתתפות נמוכים, ויש פה רווח נוסף על הרווח שהם כבר עושים על ההורים והתלמידים. עכשיו אני מדברת איתך על סך עלות של 21 מיליון שקלים. שתבין איזה קופון יש פה. יש פה חד משמעית אי אמון מוחלט במערכת. עכשיו מה שאני חוששת, ותכף יגיד לי עכשיו נציג האוצר, יש לי איזשהו חשש מסוים שאני חייבת להציף אותו בפניך בגלל שאתה יועץ משפטי. אתם רוצים לסמוך על המדינה שהיא בעצם זו שתחזיר את התשלומים להורים, ולא לעשות שום סנקציות כלפי אותן חברות? הרי יש לכם את המנופים לעשות את זה. אתם יכולים לבוא לחברה ולהגיד לה, במידה ולא תשיבי, אנחנו פשוט לא נעבוד איתך בפעם הבאה. אתה יועץ משפטי, אתה יודע שיש בידיכם את הסנקציות לעשות זה, יש לכם את כל המנופים, וגם בגיבוי שלנו, אתם תוכלו לקבל את כל המנופים להפסקת התקשרויות עם חברות שלא יסכימו, במכרז הבא לא יסכימו לתנאים שלכם. והחטא הקדמון הוא שבכלל הורים נדרשים להתקשר עם חברות תיירות, לא, ודרשנו אם זו תוכנית חינוכית והגורמים המקצועיים החליטו שזה נכון וחשוב לתלמידי ישראל, שירימו את זה, אפשר לקחת את הפרוטוקולים כמה דיונים, שירימו את זה, שהמדינה תרים את זה. אני לא מבין למה הורה צריך להתמודד בתביעה מול חברת תיירות, שהמשרד, אני חולק עליהם, כשמדינה עושה טעות, היא יודעת, היא צריכה לשלם על הטעות. והמדינה פה צריכה קודם כל להשיב את הכספים להורים שנגבו, כן. להשיב במיידית שלא נמחו, שלא, המחאות שלא נבדו, להחזיר אותם לבעלים,
מה שנבדה שהמדינה תישא באחריות תשלם. לצערי הרב, אני אומר, הנושא הזה של מנהלת פולין, בלי להטיל דופי באף אחד, לא רוצה שמות. לי נאמר בתחילת המשבר, אני לא זוכר אם זה בכתב או בשיחת טלפון, שמיד הרמתי, מיד הובטח לי שהכספים יושבו. ובמיידית, זה עניין של שבוע, שבועיים, הכספים יושבו. זה לא נעשה, אני ארענן את הזיכרון ואני אחפש את המסמך, אם, יש מסמך, אם לא אני ארענן את הזיכרון. אני קורא כאן, והדיון, זה שצריך להשיב את הכסף, צריך להשיב את ההחלטות, לקרוא בהחלטה. בית לקרוא, הנה אני אומר לכם, ואני לא כזה מתאר, צריך להכניס גורם בקרה לכל ההתנהלות הזו של המסעות לפולין, כי אני הרגשתי את זה עוד בדיונים הקודמים, המוטיבציית יתר, את מתפלאת שהסגן שלו הוציא, נכתב. עבור גילו לא. יש שם מוטיבציית יתר, שהלוואי והייתי מגלה אותה במשבר הנוכחי. הלוואי והייתי מגלה אותה. אני אומר לך, אני אישית מתכונן לפנות, ומבקר המדינה שותפי לדיון. אז תפנה בשם כולנו. אני אין בעיה משורצה, אני אצטרף אותו. אני לפנות בקר דן, לבדוק את כל ההתנהלות, לנשורת, אחרת, ומכאן אני קורא, בגלל המשבר. המסעות לפולין, אם יחזרו, בתנאי שזו חלק מתוכנית הלימודים, והמורים עומדים מול מערכת החינוך, ולא שום, מול שום גורם עסקי. מול שום גורם עסקי. וצריך לבדוק אם בכלל המשרד עצמו פעל לפי התקנות והחוק שהוא קבע. אתה יודע שכשהורים רצו לעשות ביטוח משלים, לא הסכימו להם. אם היה ביטוח, אז יכול להיות שאולי הם היו מקבלים את זה באמצעות חברות הביטוח. הם לא הסכימו בכלל. לא הסכימו לאשר להם. נקודת המוצא, צריכה להיות של הכסף חייב להיות מוחזר במלואו, להורים ולתלמידים. חד משמעית. בגין מסעות שלא יצאו לפועל. מי אחראי לזה? אחריות של משרד החינוך. נכון. יושב פה היועץ המשפטי ואומר לי, יש ועדה, משרד האוצר, זה לא מעניין אותי, האוצר, המשפטים, אתם רוצים למסמס את זה, אתם רוצים ללמו לכך, אבל אתם הוצאתם את המכרז. הזכיינים מחויבים אליכם, הם ענו לתנאי מכרז של משרד החינוך. כלומר, משרד החינוך אחראי לאותם זכיינים. הם לא יכולים לעשות מה שבא להם. כי הסיטואציה, גם אם היא לא מעוגנת במכרז, כי אף אחד לא צפה כזאת מגפה, אתם אלו שצריכים להילחם עבור כל ילד ומשפחה. לא בגלל שילדים עבדו קשה כדי לממן מסע, שהורים חסכו פת לחם כדי לממן מסע, זה החלק הנוסף, האנושי, הרגשי לתוך העניין, אלא כי זה מסע שהוא חלק מתוכנית לימודים, הוא חלק מתוכנית חינוכית, חשבו במשרד החינוך שזה נכון שתלמידים ימשיכו לצאת במשלחת ממלכתית לימודית לפולין, ואתם אחראים, משרד החינוך אחראי, קודם כל תחזירו את הכסף, אחר כך תמשיכו להילחם עם הזכיינים, ואם הם נפגעו, כמו שנפגעו הרבה עסקים במדינת ישראל, אז יש מנגנוני פיצוי לאותם עסקים, ושאתם והם ביחד ישברו את הראש מול משרד האוצר וכל מנגנוני הפיצוי בגין נזקי הקורונה. ושייקח בבקשה ראש הממשלה ושר החינוך היוצא ושר החינוך הנכנס, אחריות מלאה לכל הסיטואציה הזו, ותשיבו את הכסף להורים ולילדים. לא רק במסעות לפולין, אלא בכל תשלומי ההורים, שאנחנו תכף אולי נגיע לדיון הזה, שנגבו בתחילת שנה, ולא ניתנו שירותים, ועל כורחם, כן? לא ניתנו שירותים. לא טיולים, לא מסיבות, לא האירועים, לא כל מה שנגבה, והוא חייב להיות מוחזר. ההורים לא אמורים לשלם בגין שירות שלא ניתן להם. אחריות היא על משרד החינוך. עורך דין אורי כץ, הלשכה המשפטית, משרד האוצר. כן. אני אצטרף למה שאורלי אמרה ומה שלירן אמר קודם. הסוגיה פה היא רוחבית בעצם בגלל שיש שאלה מאוד גדולה על ההשפעה של הקורונה וביטולים שקרו של עסקאות כאלה ואחרות, עם זיקה מסוימת של המדינה אליהן או בלי זיקה מסוימת של המדינה בכלל, בעקבות משבר הקורונה. ונקיטת צעד כאן היא בהכרח תשפיע על כל השאלה הרוחבית שכרגע מתנהלת.
ובאמת ברור לי שברמה הפרטנית, כשצריך לבחון את כל מערכת היחסים בין, בשאלה הפרטנית הזאת, בין משרד החינוך לחברות הנסיעות, להורים, וזה ודאי שאלה שהיא רלוונטית לסוגיה. אבל שוב, כל עוד לא ניתן מענה על השאלה הרוחבית של הביטולים וההשפעות הכלכליות האחרות והצעדים שהמדינה נוקטת בעקבות הביטולים שקרו בקורונה, אנחנו בעצם לא יכולים לקבל פה הכרעה פרטנית. אני למדתי משפטית, תקשיב. אתה יכול למנוע את ההליך המשפטי הזה שכל כך מאיים עליך, כי אתה לא רוצה להגיד מילה שאולי יהיה תקדים ואז תצטרך... הם לא מחפשים סתם לסחוט כסף, מדובר פה בתשלום מאוד מוגבל בסך הכל, ומאוד מוגדר, שלפי כל היגיון היה צריך להיות מוחזר להם כבר, ואתם סתם זורקים אותו לתוך הסל הגדול של ההתקשרויות החוזיות ומה דינן בתקופת הקורונה, כי אתם מפחדים מכל מיני תקדימים. אז אני אומר לך, זה לא משליך על דברים אחרים, כי זה דבר נקודתי, הוא פרויקט חינוכי, יש כאן משרד ממשלתי, יש כאן מפעל של תלמידים, ואתם לא צריכים לקרוך את זה אחד בשני. אני עורך דין איתן פלג, אני בשם קבוצת הורים מחוף כרמל, שהמסע של הילדים שלהם בוטל, וחויבו במלוא דמי הביטול, הגשתי תביעה לאחרונה, נאלצתי להגיש תביעה לאחרונה, נגד משרד החינוך וסוכנות הנסיעות. עכשיו, שיהיה ברור, מבחינתנו יש פה הבדל עצום, בין התקשרות בין אדם פרטי לחברת נסיעות לצרכי תיירות לבין המקרה שלנו. ולראיה, מי שביטל את המסע זה לא ההורים, אלא משרד החינוך. נכון. דמי ביטול, דמי ביטול כשמם קני. מי שביטל, שידאג בתשלום. הוא משלם, נכון? שידאג בתשלום. זה המונח דמי ביטול, זאת ההגדרה שלו. עכשיו אני אתחיל מהסוף. אנחנו לא ססים אלי משפט. ברור. כל מי שאומר את זה, חוטא לאמת. אנחנו ברגע שיובטחו זכויות ההורים, באותו יום נגמר הסיפור המשפטי. לא מחפשים את זה. נאלסנו, נגררנו לשם בכוח. עכשיו אנחנו קיבלנו פה מסע אחיד, חוזים אחידים. לא יכולנו לברר, לשנות, זה לא היה נתון למסע ומתן. משרד החינוך, הוא ערך את המכרזים, הוא ערך את ההסכמים, הוא ידע מה קצב התקדמות הקורונה, הוא היה אחראי להיערך לקורונה, הוא החליט על הביטול והוא גם על תזמון הביטול, שהוא לדעתי גם היה שגוי, גם תזמון הביטול היה שגוי פה, על הכל הוא אחראי. ואנחנו בשם ההורים דורשים שאושב לנו הכסף, ואין פה השלכות רוחב של מה יקרה עכשיו עם כל הטיסות שבוטלו לאנשים פרטיים. אנחנו לא שם, אנחנו ממש עניין ייחודי, אנחנו עניין חינוכי, ובסופו של דבר הרצון שלנו שהמסורת הזאת החשובה תישמר, כי נכון היום יש שבר גדול, שבר אמון גדול בין ההורים לבין משרד החינוך והסוכנויות האלה, שההשלכות העתידיות שלנו עלולות להיות מרות ביותר. זה סיבות לבשפר אמון, אז... בחזרה אליך, אורי כץ. יפה דיברת, אדוני. עורך דין אורי כץ. כן, אורי, אורי. טוב, אז כמו שאמר אדון, סליחה שפספסתי את שמו. הבנתי, אתם לא רוצים להחזיר את הכסף בינתיים, זו השורה התחתונה, עוד לא הגעתם להחלטה. נושא פולין מבחינתכם הוא כמו כל שאר ההתקשרויות החוזיות, אתם לא רוצים שיהיה פה איזה... לא, אתם לא... יש הבדל בין אמירה שנושא פולין הוא כמו כל ההתקשרויות החוזיות, לבין האמירה שיש לו השפעה. על ההתקשרויות החוזיות האחרות. אתם לא רוצים לקבל החלטה, אני לא חושב שאנחנו לא רוצים, אנחנו גם הבהירו הנציגים הקודמים של המדינה שדיברו שעבודת המטה נעשית, אנחנו ודאי קיימנו דיונים על הדבר הזה. זה משפיע כן על שאלות אחרות מאוד גדולות, ולכן זה צריך לקבל מענה במישור הזה. אתה מאלץ את ההורים להמשיך בעיה. ושוב, אני לא מאלץ, אבל כמו שאמר מה המסקנה שלי מכל הדיון הזה? אתם פשוט רוצים שבית המשפט יחליט עבורכם מה לעשות ואיך להתנהל. זאת אומרת, המסקנה היא שכל הפקידות היום שעוסקת בדבר הזה מיותרת לחלוטין, כי בית המשפט הוא זה שמנהל. אז בואו נעשה דבר כזה, בואו נקצץ בכל המשרדים, גם במשרד החינוך, גם במשרד האוצר, נקצץ את כל הפקידים, מפני שבעצם מי שמחליט מה יהיה ואיך יהיה, לטובה כמובן, זה בית המשפט. פשוט אתם עושים לעצמכם עבודה קלה. הרי מי שיפסיק את המסע, זה לא ההורים.
משרד החינוך, משרד החינוך, תקשיב טוב טוב, הוא זה שביטל את המסע. לכן הוא זה שהיה צריך לספוג את העלויות, יחד עם משרד הבריאות. הרי הם עכשיו נתפסים למשרד הבריאות, אבל מי שביטל זה משרד החינוך. לא ההורים, ההורים לא התקשרו לחברת הנסיעות. על מה אפשר גם לדון? הרי כסף, צריכים להחזיר, על מה אתם דנים? אתם אומרים, אנחנו דנים, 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 לא, אבל איזה שאלות אתם מעלים בתוך הדיונים האלה? אני אגיד לך מה, כי מרגע שההורה שילם לחברת הנסיעות, זה עכשיו הורה מול משרד נסיעות. אבל אין לו חוזה, אבל אין לו חוזה. אז על מה לדון? זו השאלה, על מה אתם דנים בתוך הדיונים? נכון, את הזכיינים. נכון. את מבינה? הם עכשיו נותנים להורים להתמודד מול החברות הנסיעות. הם יצאו. תשובה מהממשלה פה לא. תראה, אנחנו נפנה גם בעניין את זה לא יצאו משפטי לממשלה. נראה לי שיש פה איזה אבסורד פשוט שלא יאמן. את רוצה להגיד משהו מרב? אני רוצה להגיד, כן, לעניין הזה של השלכות רוחב, דרך אגב, יכול להיות גם כיוון הפוך. זאת אומרת, בפלש, אם אתם תיתנו להליך המשפטי להתנהל, תקבלו החלטה על סיכול, שאולי אתם לא רוצים לקבל אותה באופן רוחבי. זה דבר אחד לגבי השלכות רוחב, שיכולות להיות השלכות רוחב גם בדיוק לכיוון השני. זה דבר אחד. אבל באופן כללי, מדובר כאן, אני קצת מתקוממת על באמת על האמירה שמדובר פה בחוזה ובין ההורים לחברת הנסיעות. יש פה שלושה צדדים לאירוע הזה. משרד החינוך הוא שחקן מרכזי. משרד החינוך הוא זה שהוציא את הודעת הביטול. עכשיו, יש פה עוד דבר שלא לא חודד, וזה שבנקודת זמן מסוימת, משרד החינוך כנראה, לפי המייל שצוטט כאן, עשה הכרעה על מי הוא מפיל את הסיכון בנקודת הזמן הזאת. זאת אומרת, משרד החינוך הכריע שבנקודת הזמן הזאת, מה שלא תהיה הכרעה של עבודת המטה שאתם מבצעים עכשיו, כרגע הסיכון מוטל על ההורים. זאת הכרעה שגם לה יש משמעות. אני לא יודעת למה הכרעתם ולפי איזה חווה דעת משפטית, שכרגע הסיכון מוטל דווקא על ההורים ולא על חברות הנסיעות. כך שבעצם ההורים כרגע נוסעים בעלות, ואם יהיה איזה שפיצוי בדיעבד, אז בעצם רק אז ההורים יפוצו. אפשר היה לקבל החלטה גם הפוכה. אני אומר לך ככה, שאם לא תחזירו את הכסף ולא תפתרו את הבעיה הזאת, זה לא רק שהמסעות הבאים, הקרובים ייפגעו, כל הפרויקט הזה של המסעות לפונים, כל המנהלת שלכם, הכל יעמוד תחת סימן שאלה, יתקיימו ברורים ויתקיימו חקירות לעומק על כל מה שאתם עושים שם מהסיפור, כי הסיפור הזה מוציא החוצה כל מיני דברים אחרים, וכדאי, באמת אני אומר, כדאי שתפתרו את הסיפור הזה של הכסף, ולא תפילו על ראשכם את כל המכבש הזה שהולך ליפול על הראש שלכם. ואני אומר לכם, כי זה שעוריה מה שקורה פה. פשוט שעוריה, אני לא יודע אם אתם לא מפעילים מספיק לחץ, אם אתם לא רוצים להפעיל, מה בדיוק הפעולות, אבל כל פעם להגיד לי, ועדה בין משרדית, ועדה בין משרדית טרם החליטה, זה לא תשובה בשום צורה. אני גם יודע, תאמין לי, איך עובדות ועדות ואיך מתקבלות החלטות. אז בבקשה ממכם, תנו גז בסיפור הזה, תנו גז, מספיק כבר, מספיק. באופן אמיץ, דודי, אל תטילו על בית המשפט להחליט. אמרה לך את זה היועצת המשפטית בצורה הכי טובה. יש לזה השלכות לצד הזה, יש לזה השלכות לצד הזה. כמובן שמכרז העתידי מן הסתם ייראה אחרת, לאור גם מה שלמדנו פה. אין ספק שהנוער עובד בלומד, הוא הראשון שיכול להפעיל לחץ עם זכיין שעובד איתם מעל 15 שנה, אם אני לא טועה. אתם בכלל לוחצים. זה אכפת לכם שיחזירו את הכסף? אתם לוחצים על חברות הנסיעות? הם מגבים אותה. אני חושב שהתשובה די ברמה שלי ברורה. אני יעידו האנשים שעובדים צמוד אליי, כמה אנחנו עמלים ימים ולילות לנסות למצוא את הפתרון, אבל כמו שהעבירו לכם גם המחלקה המשפטית וגם הגופים מעל, גם אני כל פעם שאני בא וצועק, ותמיד שאני צועק, אומרים לי, לא שלא מתכוון, שאומרים לי, תקשיב, יש כאן מכלול, אין לנו להתקדם בגלל הראייה אותה רוחבית שאני עם כל הכבוד קטונתי. אוקיי, צחי פייס, גזבר הנוער עובד והלומד. צחי. אני קצת תמה על הרמיזה הזאת, מכיוון שכולכם מחזיקים בעצם את המכתב שיצא על ידי כפיר רוטשילד, שעובד בעצם תחתיו של דודי שוקף, לגבי הנחיות לחברות הנסיעה, כיצד לבצע את ההחזרים לחניכים ולתלמידים שיצאו לפולין. בנקודה הזאת, מה בדיוק הציפייה שאנחנו נעשה, שאנחנו נגיד לחברות, תמרו את פיו של מי שאתם כפופים למכרז שלו? כלומר, אנחנו בשלבים הראשונים הפעלנו לחץ, אבל אז הגיעה ההנחיה הזאת, שאומרת לפעול על פי תנאי המכרז.
אז ברגע שהגיעה ההנחיה הזאת, היא מעקרת את היכולת שלנו, שצריך להגיד, אנחנו אמנם המסע אולי הגדול בישראל, אבל אנחנו עדיין בשבב קטן בתוך המערכת הזאת שמוציאה עשרות אלפי תלמידים ובני נוער לפולין. מדינת ישראל גבתה כסף, היא עשתה את זה באמצעות הפרטה לחברות הנסיעה, כי ככה היא עושה את הדברים מטעמי השאלה. מדינת ישראל, ויוני אמר את זה בצורה מפורשת קודם, ואמרו את זה חברי הכנסת המכובדים, מדינת ישראל צריכה לשאת באחריות. מדובר בכסף קטן עבור מדינת ישראל. אני הייתי קורא לחיים ביבס, הוא אדם משכמו ומעלה שאוהב, נכון. אוהב אתגרים, נכון. קורא לו להרים את הכפפה. נכון, שיעבור אליהם. להרים מכרז, נכון. שהוא באמצעותו מכרז. נכון, אחד. להעביר את זה אליהם. יוזיל עלויות, יוזיל עלויות. אנחנו בעד, מוכר, זאת אמירה. מוכר, הזום הזה זה נהדר, ככה סוגרים, פותחים. בדיון הזה נפרס לפנינו כשל עמוק ויסודי בכל ההתנהלות של משרד החינוך בעיקר, מול ההורים ומול התלמידים ומול המערכת. לא יכול להיות, חד משמעי, לא יכול להיות שהורים שילמו אלפי שקלים על מסעות שמשרד החינוך ביטל, ולא יקבלו את הכסף בחזרה. לא יכול להיות דבר כזה, פשוט לא יכול להיות. דבר שני, למרבה הצער, נחשף בפנינו בדיון הזה, וגם אגב בדיונים קודמים, שיש כאן סחבת מצד הממשלה בטיפול בעניין, עקב השלכות, החששות מהשלכות רוחב, וכל מיני בוקי סרוקי מהסוג הזה, הכניסו את הסיפור הזה הפשוט בסך הכל של פולין לתוך העניין, ולכן העסק תקוע וההורים לא מקבלים את הכסף ומאלצים אותם ללכת לבית משפט כדי שבית המשפט יכריח את המדינה לעשות את מה שהייתה צריכה לעשות ממילא, רק שזה יעלה יותר עם הוצאות ועורכי דין ופיצויים וכל מיני דברים כאלה. חבל מאוד, חבל מאוד. לכן בעקבות הדברים אנחנו קוראים למשרד החינוך להפעיל את כל כובד משקלו ולא לזרוק אותנו לוועדה בין משרדית וכו' וכו', את כל כובד משקלו מול סוכנויות הנסיעות ומול גורמים אחרים כדי שהכסף יוחזר באופן מיידי, מיידי ובלי חשבות להשלכות רוחב. אגב, עירה פה היועצת המשפטית, תגידי דבר שני, למרבה הצער נחשף בפנינו בדיון הזה וגם אגב בדיונים קודמים שיש כאן סחבת מצד הממשלה בטיפול בעניין עקב השלכות, החששות מהשלכות רוחב וכל מיני בוקי סרוקי מהסוג הזה, הכניסו את הסיפור הזה הפשוט בסך הכל של פולין לתוך העניין, ולכן העסק תקוע וההורים לא מקבלים את הכסף ומאלצים אותם ללכת לבית משפט כדי שבית המשפט יכריח את המדינה לעשות את מה שהייתה צריכה לעשות ממילא, רק שזה יעלה יותר עם הוצאות ועורכי דין ופיצויים וכל מיני דברים כאלה. חבל מאוד, חבל מאוד. לכן בעקבות הדברים אנחנו קוראים למשרד החינוך להפעיל את כל כובד משקלו ולא לזרוק אותנו לוועדה בין משרדית וכו' וכו', את כל כובד משקלו מול סוכנויות הנסיעות ומול גורמים אחרים כדי שהכסף יוחזר באופן מיידי, מיידי ובלי חשבות להשלכות רוחב. אגב, עירה פה היועצת המשפטית, תגידי שאותו מייל שיצא שהזכיר חברת כנסת שטרית של הסגן כאן של היועץ המשפטי, לפי איזה חוות דעת משפטית הוא יצא? גם שם הייתה חוות דעת. כן, גם שם הייתה. שהסיכון צריך לפעול על ההורים, אז יפה. אז מה אכפת להם? לא, אני אומרת, זה... לא, הסיכון על ההורים, לא יודעים את האופציה לעשות פיתוח ביטול, זאת אומרת, אז הם פשוט תקשיבו, הכסף נמצא אצל החברות, הם הרי לא בזבזו אותו. אוקיי, טוב. אם המצב המשפטי בדיון היה אפשר להקפיא את המצב, כמו שהוא, להגיע להכרעה, לא להפיל את כל הסיכון על ההורים באמצעות... עכשיו יתרה מזו, מה שגם עלה כאן, יתרה מזו, אם העניין לא יוסדר באופן מהיר ביותר, ואני מדבר על לא עוד... אני אומר, אני מדבר, לא יכול לתת תאריך, אני צריך להתיר את זה בימים הקרובים, צריך להחליט שהכסף חוזר, ומה שחברות הנסיעות צריכות להחזיר, הן מחזירות. אז יוטל, ואני אומר את זה, יוטל צל כבד על כל מפעל המסעות לפולין, כי הדבר הזה הוא שבר, הוא שבר של אמון, כמו שאמרו פה חברי הכנסת, הוא שבר כלכלי, הוא ביזיון,
הוא דבר שאי אפשר להסכים לו בשום צורה, ולכן אם העניין הזה לא ייפטר באופן מיידי, אני אומר את זה לכל הגורמים כאן במשרד החינוך, שמבינים את חשיבות המסעות האלה, לא תפתרו את זה עכשיו, את הסיפור הזה של אלפי שקלים שצריך להחזיר, אז לא רק אתם תשלמו את זה בריבית אחר כך בהחלטת בית משפט, אלא כל העסק הגדול של פולין יקרוס, שנבין, זה מה מדובר, הנוער העובד, תנועות הנוער, בתי הספר, הכל, הכל, ולכן כדאי, ואני אומר את זה כדאי, לכל מי שעוסק בזה, ומכיר את החשיבות, ואני הייתי בכמה מסעות כאלה בעצמי, וגם ראיתי בעצמי את העניין, כמה זה חשוב וכמה זה, כשעושים את זה נכון, מה זה נותן לתלמידים, זה דבר אדיר, הכל ירד לטמיון בגלל המשבר הזה.